חודש אב, שנכנס אב ומעטין בשמחה, שזה אומר שמראש חודש אב אסור לאכול בשר, אסור גם כן לתפור בגדים חדשים, אסור לקנות כל מיני דברים שמסמכים, דהיינו תכשיטי זהב לכלה וכולי, כל הדברים הללו הם אסורים, אסור לשפץ את הבית, לצבוע, כל דבר שהוא נעשה להרווחה, זאת אומרת רק לנוי וליופי, לא בשביל שימוש ממש, שזה משהו שהוא קונקרטי שאני צריך אותו. בן אדם עכשיו בימים האלה הלך לו המזגן, רוצה לקנות מזגן חדש, אין שום איסור. אדם צריך עכשיו ארון ספרים דחוף, ארון ספרים ספר קודש, אין שום איסור. אדם רוצה לקנות דבר מצווה דחוף, הוא צריך תלית, אין איסור. כמה שאנחנו מדברים, זה דברים שהם מחוץ לעניין. כן, אדם יש לו בבית, אני יודע, במטבח, הילדים, אתם יודעים, במקום במגבת הם נגבים על הקירות. עכשיו זה כבר לא אנושי, הוא רוצה לסייד שם את הקיר עד גובה הילדים. רוצה לנקות ולסייד, אין שום איסור. דברים כאלה שהם דברים קונקרטיים, כן, זה ודאי שהם מותרים. אדם רוצה עכשיו לשפט, זה לא הזמן, לשפט ולעשות דברים ליופי, לנוי, זה ודאי שזה אסור. כן, ממוצאי שבת אנחנו נכנסים כבר לקטע, אז דיברנו כבר מה מותר, מתי מותר לאכול בשר ומתי אסור. אז ככה, כל סעודת מצווה אמרנו מותר לאכול בשר. מי נקרא סעודת מצווה? סעודת ברית מילה, סעודת פדיון הבן, סעודת סיום מסכת, סעודת שבע ברכות של חתן וכלה, אם יש כזה. כן, כל אלה נקראות סעודת מצווה שמותר לאכול להם בשר. למי מותר? לאותם אנשים שהזמינו אותם להגיע לשם, אבל אותם אנשים שבאים בכוונה לסעודת מצווה באים רק בשביל לאכול בשר, אלה עליהם נאמר שעושים מצווה הבאה בעבירה. לכן ודאי שאדם צריך להימנע, לא סתם לחפש לאכול בשר. סעודת מצווה, סעודת מצווה. אבי הבן הסנדק והמוהל, באותו יום שיש להם את הברית, מותר להם לאכול בשר כל אותו היום, לא רק בסעודה באולם. מהבוקר עד הלילה זה יום טוב שלהם, גם אבי הבן, גם הסנדק והמוהל, מותר להם לאכול בשר. אבל מה יהיה הדין בשבוע שחל בו תשעה באב? מי מוצא שבת, זה נקרא שבוע שחל בו תשעה באב. שבת הזאת נקראת שבת חזון. שבת חזון, השם בהפטרה, חזון ישעיהו בן אמוץ. שזה שבת שלפני תשעה באב. שבת הזאת, כל הדינים של השבת הם כמו שבת רגילה, אסור לעשות שום מנהג של אבלות בשבת. אוכלים בשר, שותים יין, בשרים שירי שבת, הכל רגיל, ולובשים בגדי שבת. ועד רבה, מי שמשנה מהמנהגים הללו הרגילים בשבת והמקובלים, עליו הוא עשה עבירה, כי הוא נוהג מנהג אבלות ופרסה בשבת, שדבר הזה אסור בתכלית האיסור. לכן צריכים לדעת שבשבת נוהגים כרגיל, מתקלחים כרגיל, הכל כרגיל. ממוצאי שבת אנחנו כבר נכנסים לשבוע שחל בו תשעה באב. שבוע שחל בו תשעה באב כבר החגורה עוד מתעדקת, שזה אומר שממוצאי שבת הקרוב אסור להתקלח במים חמים, צריך להתקלח עם מים קרים. עד מתי? עד אחרי התענית, עד יום שלישי בלילה. אסור ללבוש בגדים מכובסים, אסור לכבס בגדים, אפילו כדי להניח, לא ללבוש. אני רק אכבס, שם אותם בארון, זה אסור. אסור ללבוש בגדים מכובסים. מי שרוצה שיהיה לו בגד שיוכל ללבוש אותו, צריך להכין אותו מלפני כן. שזה אומר, כבר ביום שישי או חמישי, כן, אדם יתחיל ללבוש את הבגד שלו, כל בגד ללבוש אותו כאיזה שעה, ויכין, ישים בצד. שים מכנסיים, עוד מכנסיים, כמו שצריך, ילבש וישים בצד. אותו דבר עם החולצות. גופיות ובגדים שהם בגדי זיעה, מה שנקרא, מלמטה, הדברים התחתונים, שזה גם הגופיה, גם התחתון, גם הגרביים, זה דברים שלא צריך להכין בכלל. אין בהם שום זה, זה בגדים שמזיעים בהם הרבה, ואותם מותר להחליף. לכן מן הדין לא צריכים מחנה. מותר גם לחבס אותם, את הבגדים הללו כן מותר לחבס בשבוע שחל בו, אם אין. והוא מזיע הרבה פה, מזיעים הרבה היום בחום הזה ואין לו הרבה, זה יהיה מותר לחבס, גם מגבות, אם נגמרו המגבות גם זה יהיה מותר לחבס, אבל שאר הדברים אסור לחבס. מה שמותר לחבס זה בגדים של תינוקות, ילדים עד גיל 7 מותר לחבס להם את הבגדים, כי הם מתלכלכים הרבה, מותר לחבס להם את הבגדים, ואסור על הדרך להכניס את הבגדים שלנו, אין על הדרך, אסור.
כן, יש כאלה אומרים, על הדרך, אני אכניס גם את שלי. זה לא הבעיה להכניס למכונה. הבעיה שזה הבגד מכובס, זה הבעיה. אסור שיהיה לנו בגדים מכובסים, שאנחנו קיבשנו אותם בשבוע, שזה עושה שמחה בלב. וזה חכמים גזרו שלא לעשות. לכן, כמו שאמרנו, מה יקרה אם אדם באמת שכח להכין בגדים? כן. אם היית לפני שנייה שומע, אמרתי שלא. אתה תלך. אתה הולך ואתה שואל שאלות, תשאר פה ולא תשאל שאלות. אה? לא. נעליים אתה גם רוצה להכין? לא צריך. לכן כמו שאמרנו, לא יצא לאדם להכין בגדים. הדין הוא שמותר לעשות את זה בשבת, אבל יש איסור הכנה בשבת. אז העניין הוא שלא יכין, אלא מה יעשה? פשוט ילבש בסעודה הראשונה, נגיד בגד אחד, חולצה ומכנסיים, בסעודה השני ילבש עוד פעם חולצה ומכנסיים, בסעודה השלישית עוד פעם, ואז ככה יהיה לו בגדים מוכנים. בכל זאת, אדם שכח גם את זה, והגיע מוצאי שבת, מה אני אעשה? אין ברירה, יש לך בגד שהוא לא מוכן, לא הכנת אותו והוא מכובס, אז יהיה מותר לזרוק אותו על הרצפה. קח אותו מהארון, שים אותו על הרצפה, דרוך עליו, לא צריך לדרוך עליו עכשיו עם נעליים עם בוץ. סתם, זה עובדה שאתה דרכת עליו. הבגד הזה כבר נהיה בגד קצת בזוי, לא כזה שמחה לדבוש אותו, ואז במצב כזה יהיה מותר. להתקלח, אמרנו, במים חמים אסור, במים קרים מותר. כן? אנחנו לא מדברים פה על ילדים קטנים. ילדים קטנים מתקלחים כרגיל, אל תקחו לי ילדים קטנים מים קרים. ילד מתקלח כרגיל, אנחנו לא מחנכים לאבלות. ילד קטנים, אנשים גדולים, מבוגרים, מגיל 13 ומעלה, צריכים לדעת שמותר להתקלח רק במים קרים ובמים חמים. שזה חלק מהצער שאנחנו משתתפים בצער של חורבן הבית. אם אדם רוצה להתקלח ומאוד חם ומאוד מאוד מזיע, והוא לא מסוגל בשום פנים ואופן להתקלח במים קרים, אין מצב כזה. מצב כזה שהבן אדם הזה ממש לא מסוגל, יכול לשבור את הקור בקצת מים חמים. לשבור את הקור אני מתכוון, לא מים פושרים, לשבור את הקור פה של דבר קצת לתת כזה שזה לא יהיה ממש כפוש. מה יהיו? נינוחים לגוף, זה עדיין קר, עדיין קר, אבל עדיין הקור הזה מסוגל, אני מסוגל לספוג אותו. לא משהו שכזה כואב ועוקץ מרוב שהוא קר. אז דיברנו על כביסה, ודיברנו על כביסת בגדים מכובסים. עכשיו נדבר על תספורת. גם תספורת אסור להסתפר מיום ראשון, ממוצאי שבת אסור להסתפר ולהתגלח. עד מוצאי התענית יום שלישי בלילה. יום שלישי בלילה מותר כבר לחבס, מותר ללבוש בגדים מכובסים, מותר להתקלח במים חמים, מותר להסתפר, הכל מותר חוץ מבשר שראוי להחמיר עד יום שלישי בצהריים, כי רובו של היכל נשרף ביום שלישי בצהריים, דהיינו ביוד באב ולא בתשעה באב. אמר רבי יוחנן, אם אני הייתי באותו הדור אני הייתי גוזר את התענית ביוד באב ולא בתת באב, כי רובו של היכל נשרף ביוד באב. לכן מנהג כשר וחשוב מאוד לא לאכול בשר עד י' באב. לכן מוצאי התענית בן אדם לא יישב לי על שוארמה, כן, הלו, רק עכשיו יצא תשעה באב, תאכל גבינה, תירגע, תאכל גבינה, תירגע, תאכל ביצה, ומחר בעזרת השם תלך ותיקח את כלי העבודה, את הסכין ואת המזלג ותסתער, אבל בינתיים תירגע, הכל יהיה בסדר. זה זכות גדולה לאדם להיות משתתף בצער השכינה. הלאה, אז אמרנו להסתפר ולהתגלח ממוצאי שבת אסור. השבוע מותר להסתפר כרגיל, אשכנזים, יש מנהג כזה שלא מסתפרים כבר גם אצל ספרדים, יש כאלה שתי סוגי מנהגים. יש כאלה מראש חודש אב לא מסתפרים, יש כאלה משבוע שחל בו. שבוע שחל בו זה כבר דינא דגמרא. ולכן, אבי הבן הסנדק והמואל, שבוע הבא, מיום ראשון, אם יש להם ברית מילה, אסור להם להסתפר. לא יכולים לספר, למה? כי זה דינא דגמרא. דינא דגמרא, יום טוב שלכם, אבל חביבי, זה דינא דגמרא וזה אבלות דרבים, לכן כאן אנחנו עוצרים אותו, ראינו, חבר'ה, אתם לא מסתפרים. בשר כן, מותר להם לאכול, אבל להסתפר, יהיה אסור להם. יפה. מה עוד יש לנו בעניין הזה? כן? בתשעה באב, לא לעבוד. לכתחילה, צריך לא לעבוד. מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב עושים, מקום שלא נהגו אין עושים, והיום המנהג בארץ ישראל לא לעשות מלאכה בתשעה באב. ולכן, לא עובדים.
אסור להשיח דעת, להשיח דעת מהאבלות, לא עובדים. בן אדם גם כן בחום הזה, לך תעבוד מה אתה רוצה. לך תנוח, שב בבית עם המזגן, תלמד קצת דברים, תלמד על החורבן, תלמד קצת דברים, שמה, מה קרה באותה תקופה. ואם זה אפשר להתחזק. טוב, זה על העניין הזה, שפם. אדם שיש לו שפם שמפריע לו באכילה, זה בדיוק מותר לגזור את זה גם שבוע שחל בו, לא על זה דובר העניין. כיבוס, אם אדם עכשיו יש לו חולצה, ופתאום סתם נקודתי, הוא לא לחבס את החולצה, נקודתי, נשפח לו איזה כתם, הוא רוצה מיד לנקות אותו, אין שום איסור, זה לא איסור של שבת עכשיו של כיבוס. זה כיבוס המשמח, זה לא כיבוס משמח, צריך כל להוריד קטן, לא לחפש חולצה שלמה שאני שמח שאני רואה אותה עכשיו במלוא הודה והדרה אחרי הכביסה. סך הכל אני הולך להוריד פה איזה קטן שלא יתפס לי הקטן, זה ודאי מותר, זה מותר גם בכל המועד. דרך אגב, הלכות של חול המועד והלכות של תשעת הימים, הלכות זהות ומקבילות. לכן, כמו ששם זה מותר, גם כאן זה מותר. ולא לצעוק על מישהו, מה אתה מחפש? אתה מחפש, זה לא נקרא כיבוס. קטן נקודתי זה לא בעיה. מה עוד יש לנו? אדם רוצה לקנות רכב בימים הללו. מותר או אסור? התשובה היא שצריך לדעת שאסור לקנות רכב בימים הללו. אולי אם כן זה רכב בשביל עבודה, אז זה בשביל עבודה, זה נקרא דבר העבד, ודאי זה מותר. אבל אם זה רכב סתם בשביל טיול באלמה, אתה יודע, לנסוע מפה לשם, משם לפה, דבר כזה אנחנו רואים לו אדוני תימנע. אבל, והאבל הוא גדול. אם זה רכב משומש, שבדרך כלל אנחנו הספרדים קונים משומש, אנחנו לא אשכנזים שיש לנו עודפי ייצוא, כן? אז לקנות רכב משומש בדרך כלל זה דבר העבד. למה זה נקרא דבר העבד? כי קשה למצוא רכב טוב, ועד שאתה מוצא רכב טוב יש לנו הרבה קופצים. אם תמתין, יקחו לך אותו, ועבור תשעה באב, הלך. במצב כזה מותר לקנות את הרכב גם בימים הללו, אבל עדיף שמי שקנה אותו ייתן על החשבון, יגיד לו, תשמע, אני אקח את זה אחרי תשעה באב, תן לו משהו על החשבון, סגור איתו ולך. מי שרוצה שיהיה לו סייעתא דשמיא באוטו. אני סיפרתי להם פעם, קניתי לפני שנים איזה אוטו, אולי זה היה לפני 12 שנה. אז קניתי אז בזמנו מזדה MPV. אני לא אשכח, קניתי אותה בימים הללו, היה ממש מציאה והייתי חייב לקנות, אז קניתי, השארתי אותו בבית ולא נסעתי עליו עד אחרים הללו, ואז היה ניסיון קשה. אתה יודע, אתה רואה את האוטו, אתה אומר, איי, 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 מתי יבוא מקרה זה לידי והקיימנו, תן לי סוע. ולא נסעתי, אני רוצה להגיד לכם שזה היה האוטו הכי מוצלח שהיה לי עד היום, לא היה בקלקול אחד בחיים, לא נכנס למוסך. זה היה פלא. אז מרגיש ברוך אמר, אתה התגברת, אין בעיה. אצלי ארבע, שלוש, ארבע שנים, לא היה לי אותו שום בעיה. אז צריך לדעת, בוא נע, אם אתה עושה פעולות כאלה ואחרות לכבוד הקדוש ברוך הוא, לא שייך חייב לאף אחד. יופי, זה מצוין, בואו נמשיך. אז מי שרוצה לקנות אותו, אם זה צורך עבודה, צריך אותו בדיוק עכשיו דחוף, מותר לקנות. מזגן, חם לו בבית, ודאי שמותר לקנות מזגן, מהלך המקרר, ודאי שמותר לקנות מקרר חדש. זה לא דברים שעושים אותם בשביל שמחה, אז אני עושה בשביל צורך, אני חייב לחיות. מזגן היום זה לא מותרות, מזגן זה או חי או מת. מי יכול היום לנשום, השם ירחם. זה בר מינן, זה נהיה פה, מדבר סהרה נהיה פה. לא יודע מה קרה פה. שכחו את הדלת בגיהנום פתוח, צריך להם שיסגרו שם. מישהו שכח את הדלת פתוח, לא שגע. אז ממילא, זה לא פשוט. אי אפשר לחיות בלי מזגן. אדם רוצה לקנות מזגן, שום בעיה. שירכיבו אותו, שום בעיה. מותר לעשות את זה. אדם רוצה לקנות נעלי בד, נעלי גומי, לצורך תשעה באב. זה מותר, זה לא דבר שמשמח. כן? יופי. זה לגבי העניין הזה. עכשיו, בואו ניגש לסעודה המפסקת. סעודה המפסקת, יום שני בערב יש לנו סעודה מפסקת. מה זה אומר סעודה מפסקת? זה הסעודה האחרונה לפני הצום. כאן עלינו עוד דרגה. משבוע שחל בו סעודה מפסקת. שבוע שחל בו לא אכלנו בשר, שבוע שחל בו ומראש חודש אב לא אכלנו בשר. ואחר כך במוצאי שבת הוספנו תספורת ותגלחת והוספנו את העניין של מקלחת במים חמים והוספנו את העניין של כיבוש ולבישת בגדים מכובסים. ואילו בסעודה מפסקת אנחנו עולים עוד דרגה, שזה אומר שאסור לאכול שתי תבשילים ביחד, וזה אומר שאסור לשבת כמה אנשים ביחד לאכול כדי שלא יתחייבו בזימון, לא להתחייב בזימון, וזה אומר שאוכלים בישיבה על הרצפה ולא על יד שולחן, על הרצפה יושבים, כן, עושים שמים איזה בגד להפסיק בינינו לארץ, לא טוב לשבת על הארץ ישירות, כן, וזה דברים שצריך לשים אליו, מה זה נקרא תבשיל אחד, מה נקרא שני תבשילים, מה מותר לאכול ומה אסור לאכול.
אז ככה, קודם כל אני מאוד מאוד ממליץ תמיד לאכול הרבה אבטיח, הרבה ענבים, כדי לא להיות בצום, לא להתייבש. זה א', זה הצום הכי ארוך שיש, הכי קשה שיש, החום שלו הוא הכי גדול מכל הצומות, והאורך שלו הוא הכי ארוך, ולכן אני ממליץ לכל אחד שישמור על בני ביתו ועל עצמו, לא להסתובב ביום הזה, לא להיות גיבורים. חבותיי, להתייבש זה סכנת נפשות של ממש. לכן, שב במסגן, תלמד, תעשה מה שצריך בשקט בלי להשתגע. אדם ישמור את עצמו. ויוכל טוב יום לפני, ישתה טוב, לשתות הרבה. כדאי מאוד להימנע מקפה ביום לפני. הקפה הוא מאוד מאוד גורם לשתן, והוא גורם להתייבשויות. כמה שאפשר להימנע יותר טוב. ורבותיי, אדם ישתה הרבה לפני הצום, יוכל אבטיח, יוכל דברים כאלה שהם ממלאים בנוזלים, כמו ענבים גם כן, שזה גורם שלא יהיה כאבי ראש בצום. מי שאוכל ענבים לפני הצום, הוא כמעט לא ידע מה זה כאבי ראש בצום, יש בזה ממש פלא. כזה סוכר ענבים בפנים, יש בזה סגולות רפואיות נפלאות לצום, שלא להרגיש יותר מדי את הצמאון, ולא כאבי ראש. אז ממילא אני אומר ככה, פירות זה לא נקרא תבשיל כמובן, ירקות זה לא נקרא תבשיל, מותר לאכול פירות, מותר לאכול ירקות, תבשיל אחד זה אומר ביצה, או ביצה אחת, שתי סוגי ביצים זה כבר נקרא שתי תבשילים, ביצה עין וחביתה, אסור לאכול שתיים, או זה, או זה. שקשוקה זה נקרא תבשיל אחד, אף על פי שבתוך השקשוקה יש גם עגבניות וגם ביצה, כי זה דבר שרגילים לעשות כל השנה, כי תבשיל אחד אז זה מותר. אבל אם יש בן אדם שעושה, כביכול הוא רוצה להחמיר, הוא עושה תבשיל מיוחד לליל תשעה באב. מה התבשיל המיוחד? זה אורז. הם עושים תבשיל עדשים ביחד עם ביצים לפנים. עדשים זה אחד, ביצים זה אחד. אז אם זה תבשיל שרגילים לעשות אותו ככה כל השנה, אז זה מותר. אבל אם כל השנה אתה לא עושה את זה, רק עכשיו אתה עושה את זה, זה שני תבשילים, מי יתיר לך? יוצא שנמצא החומרו כולו, הוא מנסה לעשות כביכול משהו לכבוד היום, כאילו הוא מתאבל, כי ביצים זה מאכל אבלים וגם עדשים, אבל אתה עושה איסור, אתה אוכל שני תבשילים. תבשיל שרגילים תמיד לבשל אותו ביחד זה מותר. בורקס, זה לא נקרא שתי תבשילים, בורקס זה תבשיל אחד, זה מאפה, לחם לא נחשב, עוגה לא נחשבת לתבשיל. אז בפנים יש לי תפוח אדמה, זה רק אחד. אבל לקחת עכשיו להרבה דברים שאין ביניהם קשר, זה כבר נחשב לשני תבשילים. לכן דגים לא לאכול בסעודה מפסקת. דג לא לאכול בסעודה מפסקת, כך כתוב בהלכה להחמיר לא לאכול דגים בסעודה מפסקת, דג יש לו חשיבות, לא לאכול דג, דג זה ביצה שעליו. ודאי שיש בזה להחמיר, שלא יחרק שני תבשילים, יצבע מחמירים בזה. בירה, לא לשתות בסעודה מפסקת, כתוב שלא טוב, אלא אם כן, בן אדם ממש זקוק כזה, זה, זה. אבל ככה לא לשתות שום משקה משחרר בסעודה מפסקת. יין אין מה לדבר, זה אסור מדין הדגמרה כבר. בשר ויין בסעודה מפסקת זה כבר אסור מדין הדגמרה, אפילו תימנים שאוכלים כביכול בימים הללו בשר, והם עושים כמו הרמב״ם, כמו שכתוב במשנה, שזה רק בסעודה מפסקת, שם זה דין הדגמרה כבר. כאן אסור כבר לכולם לאכול בשר ולשתות יין. לא עושים זימון, כמו שאמרנו, לא לשבת ביחד, לא שנתחייב בזימון. ואני אומר, לא צריך להשתגע, אוכלים אוכל פשוט, קצת גבינה, קצת ביצה, יאללה. לא צריך להשתגע, לא צריך עכשיו להתחיל לאכול ולאכול. אז יש כאלה מה הם עושים, הם עושים פטנט. הם הולכים ואוכלים סעודה כביכול היא לא מפסקת. הוא עובד על מי? הוא עובד על עצמו. הוא תוכן 700 תבשילים, ואחרי זה, בסעודה מפסקת, הוא בא אוכל חתיכת לחם, אומר, זה מפסקת. שהוא מפסקת. אי אפשר לעשות הפסק בבטן שלך כבר בין הגרון לבין הבטן מרוב שאכלת. מה מפסקת? על מי אתה משקר? זה שקר, זה אסור לעשות. צריך לדעת, סעודה מפסקת, סעודה מפסקת. אין דבר כזה לאכול לפני זה הרבה, ואחרי זה לבוא ולעבוד עליהם, להגיד איזה סעודה מפסקת, ולפני זה אני אוכל מה שאני רוצה, לא. אם אתה אוכל בצהריים מוקדם, כמו בשעה אחד, אתה אוכל ארוחת צהריים רגילה כמו כל יום, אין לי בעיה. אחרי סעודה מפסקת, אוכל גם סעודה מפסקת. אבל לבוא ולאכול הרבה לפני כן, להגיד לי זה לא המפסקת, ועכשיו אחרי זה המפסקת, זה סתם שקר, וזה הערמה, וזה ודאי לא נכון לעשות דברים כאלה. בתשעה באב חומרו, החמירו בו חכמים כמו ביום הכיפורים. דהיינו שזה הצום היחידי שמתחיל מהלילה. מהלילה עד הלילה. לא כמו כל הצומות שמתחילות מעלות השחר, הוא מתחיל מהלילה. ואסור בחמישה עינויים כמו ביום הכיפורים. אכילה, שתייה, שיחה, רחיצה, נעילת הסנדל, וכל קרבה שבין איש לאישה אסורים בלילה ביום הזה. ולכן צריכים לדעת רבותיי, נטילת ידיים עד סוף קשרי האצבעות. רק עד פה, חוץ מכהנים שעולים לדוכן, הם נוטלים כרגיל עד הפרק,
אבל שאר נטילות כולם עד סוף קשרי האצבעות, כי אסור לרחוץ את עצמנו סתם במים, כי אסור רחיצה. מילא, מכיוון שיש מחלוקת כל השנה, צריך לטול עד פה, עד פה, אז בתשע באב אנחנו מחמירים עד פה. כל השנה אני אומר, למה לא? תטול עד פה, אבל בתשע באב, למה שאני? זה החומרה זה כולה. אם תחמיר עד פה, זה כולה, כי יש אומרים שעד פה. לכן הנטילה היא רק עד סוף קשרי האצבעות. סוף קשרי האצבעות זה לא פה, זה פה. שכאלה חושבים שתשע באב עושים מים אחרונים. לא, אתה עושה. גם מים אחרונים זה עד פה. שכאלה אנשים חושבים שמים אחרונים זה איזה סגולה, שצריך להביא איזה טיפת מים, אז הם עושים ככה ודופקים על הברז. ולא יוצא משם כלום. הוא עושה ככה. על מי אתה משקר? תגיד, אתה מחרטט את מי? את מי אתה מחרטט? תגיד לי, מים אחרונים, נכון שאתה לא צריך להרבות בהם כי זה חלק של הסתרה האחרה. אבל מצד שני, אתם לא יודעים מה זוהר אומר, בדיוק ההפך. אנשים שגים אותי, לא, זה סיטרה, סיטרה, מה סיטרה? אתה לא יודע לקרוא, אתה אומר לי סיטרה, מה זה סיטרה בכלל? אתה יודע מה זה? מה זה סיטרה? מה זה כל הסיפור הזה? צריכים לדעת שזה גם בדיוק ההפך. מי שלא נותן לסיטרה אחרה את החלק שלה, הוא יסתבך איתה. הזוהר הקדוש יש לו מאמר שלם על מאן דלייב למסכנה. מי שלא נותן לסיטרה אחרה, היא נקראת מסכנה. מי שלא נותן להם את החלק שלהם, הם כבר יבואו אליך. וכשהם יבואו אליך, זה יהיה כואב. לא נתעסק איתם. יש לנו בכל מצווה, אנחנו נותנים להם חלק. בברכת המזון, מהם האחרונים, בתפילין, יש פה שערות, הוצאות החוצה, נותנים להם מניקה מפה. אפילו ביום הכיפורים, בשבילם אנחנו נותנים שעיר להזזל. אין מקום שאנחנו לא נותנים להם כביכול לניקה, קחו את שלכם, עזבו אותנו, אל תפריעו לנו. ואז יש לנו שקט מהם, זה כמו איזה מסעוונטה כזה. קחו, לכו, עזבו אותנו בשקט. אל תיתן להם להתגרות בך. אל תיתן להם להתגרות בך. ולכן רבותיי, מהם האחרונים, צריך לדעת שצריך לעשות אותו. ולעשות כמו הדין, זה לא סתם לעשות צחוק. לא לעשות הרבה, אבל לעשות מעט, כמו שצריך, באמת לצוף קשרי האצבעות. טוב, נמשיך. אז נטילת ידיים אמרנו, שטיפת פנים, בבוקר לא שוטפים פנים, לא שוטפים את הפה, אין מה לדבר בכלל, לא צריכים שיניים, זה תשע באב, זה לא שער צומות שאפשר עוד להקל ולשים קצת מים, אין. תשע באב, לא כמו יום כיפור בדיוק, לא שוטפים את הפה, לא רוחצים פנים. מה מותר? אחרי שנטלתי בבוקר ידיים מהמיטה שהקמתי, עד סוף קשרי האצבעות, מותר לי לקחת את הידיים הלחות ולנקות את העיניים עם המים שנשארו לי ככה באצבע, זה מותר. אדם שהתלכלך בתשע באב, אני יודע מה, נסע בדרך, נהיה לו פנצ'ר. החליף גלגל כל הידיים שלו שחורות. מותר לו לשטוף ידיים עם סבון, עד איפה שצריך, עד פה או עד פה, עם כל זה שחור, כל זה שחור שטוף. אין שום בעיה, כי זה לא רחיצה של תענוג וזה מותר. אז כל הרחיצה של לכלוך שהתלכלכנו, ודאי מותר לרחוץ בתשעה באב. ללכת למקווה, כמובן שאף אחד לא ישאל אותי את השאלה הזאת, ודאי שאסור בתשעה באב. אבל אני הולך כל יום, בסדר? אם אתה כל יום תשאר למטה, אל תצא. מה זה אני הולך כל יום? תשעה באב לא הולכים למקווה. אין ללכת למקווה בתשעה באב. תירוצים אנשים, אבל אני הולך כל יום. מה זה הולך כל יום? אתה צפרדע? הולך כל יום, יופי שאתה הולך. בתשעה באב לא הולכים למקווה. אסור. טוב, זה לגבי העניין הזה של רחיצה. מה יש לנו עוד ברחיצה? אישה שרוצה להכין אוכל לילדים והיא צריכה לשטוף פירות, ירקות, אין שום מניעה בזה, ודאי שמותר לה. לא, זה לא רחיצה שתענוג, זה מכינה אוכל, ודאי שזה מותר. מה עוד יש לנו שם עם רחיצה? טוב, נעילת הסנדל, מה? אישה בהיריון, הריון זה לא מחלה, כבוד הרב, הריון היא בריאה, ברוך השם, היא צמה. אם הרופא אומר שאסור לה לצום, ייהנה מטיפו אישה. אם היא צריכה לשתות כדורים, כותב הרב שתבלע את הכדורים בלי מים, ואם היא לא יכולה בלי מים, מותר גם ממעט מים, קצת, בשביל לבלוע. זהו. אבל השאלה של מה הכדורים האלה? ברזל, אם לא תיקח יום אחד ברזל, לא יקרה שום דבר. לא קורה בזה כלום. יום אחד לא קורה שום דבר, זה שום דבר. לא צריך בשביל זה להיכנס לזה. יום אחד לא תיקח ברזל. אבל עוד פעם, אם ברוך השם בקו הבריאות, לצום כרגיל. אם היא מרגישה חולשה וכו', זה כבר עניין אחר. בפני עצמו צריך להתקשר לרב ולשאול מה עושים הלאה. אישה יולדת לא צמה בתשעה באב. מה זה יולדת? תוך תשעה ימים ללדתה, תוך שבעה ימים ללדתה, אסור לה לצום. תוך 30 יום לא צריכה לצום. יש הבדל בין אסור ללא צריכה. תוך שבעה אסור לה לצום. גם אם רוצה לצום, אסור לה לצום. עושה עבירה, אין לצום. תוך 30 יום זה תלוי בה, רוצה לצום או לא רוצה לצום. רוצה לצום, יכולה, לא רוצה לצום, לא צריכה, לא יכולה, לא צריכה לצום. בדרך כלל זה אף אחד לא יכולה היום בדור שלנו, תוך 30 יום לצום תשעה באב, שנדע, ודאי שראוי להימנע. מה? למה קורה ניתוח קיסרי, ניתוח קיסרי, אתה יודע?
למה קוראים לניתוח קיסרי, ניתוח קיסרי, אתה יודע? אתה לא יודע. קיסר, למה קראו לה קיסר, קיסר, אתה יודע? כי הוא יצא, קיסר זה יצא דרך דופן, יוצא מהבטן, שזה קוראים לזה קיסרי, רק שתדע, מאיפה זה בא היסוד הזה. אחר כתבו את הוספות. כל פנים, ניתוח קיסרי, מה אתה רוצה ממנו? מה יש לך? מה עצו? ניתוח קיסרי צאמפ, מה הוא שואל? לא הבנתי. היא עברה ניתוח קיסרי, נו, היא הולדת, מה אתה רוצה ממנה? נו, אז אמרנו, 30 יום, מן הדין היא פתורה מן הצום, שלא תצום. אחרי 30 יום, והיא אחרי ניתוח, והרופא אומר שהיא לא צריכה לצום, שלא תצום. מה הרופא אומר, זה מה עושים. בלבד שלא יהיה רופא כזה אנטי דתי, אתה יודע שהוא מחפש רק, לא, אל תצום, לא צום, שמה לצום. זה, עזוב אותם אלה, זה... אלה, אה? איך? ללחוץ ידיים? כן. אין שאילת שלום בתשעה באב, ואם מישהו אמר לך שלום, עונים לו בכובד ראש ובשפה רפה. כך כתב בשולחן ערוך. למה? כי זה גזל. אם מישהו אמר לך שלום ואתה לא עונה לו שלום, הגמרא אומרת, זה נקרא גניבה. כך אמרה במסכת ברכות, גזלת העני בבתיכם. גזלת העני בבתיכם. מה אפשר לגזול מהעני, ריבונו של עולם? גזלת הענייה. אמר לך שלום, לא ענית לו שלום. זה גזל. לכן אם מישהו כבר אמר לי שלום, אין ברירה, שלום. אז בשביל הבאב צריך לדעת שלא עושים התקהלויות, לא עומדים לפטפט, שאנשים עומדים בחוץ, אסור לדבר בקינות, צריך לדעת שזה הלכה בשולחן ערוך, אסור לדבר בקינות. קינות, אדם צריך לשבת, ואסור לשבת בחוץ, ואסור לעשן, יש אנשים שהשם יעזור להם. מה אין לי כוח לקינות האלה? מה זה אין לך כוח לקינות האלה? בואי נעם ישראל נטפח, עם ישראל עבר צרות ויסורים, אתה לא בוכה על גלות השכינה, על הצרות. תנו לכם, הבחיות האלה שאנחנו בוכים, זה ממהרת הגאולה שלנו. זה ממהרת הגאולה שלנו. כל מי שמתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. סיסו איתם מסוס, כל זה מתאבלים עליה. לכן אדם לא יפרוש מן הציבור. אז אנשים עומדים בפנים, עומדים לקינות, אתה יושב בחוץ עם סיגריה, תגיד, אתה נורמלי? זה זלזול. מה אומרת? כל מי שלא משתתף בצערן של ציבור, באים הלכה, שערי צרים את הראש, ידיים על הראש, להורים פלוני, שלא יתאבל עם הציבור, שלא יזכה לראות בנחמתם. מטורף. אדם צריך לדעת להיות חכם, מה אתה משתגע? יושב בפנים. תגיד את הדברים, מילים, תסתכל, אתה תראה, ירד לך דמעות, אם אתה תהיה רציני ותתבונן במילים, תראה שירד לך דמעות מהעיניים, אני לא יודע, רק אם אתה אין לך לב של אבן. נורמלי, אין, בן אדם בוכה. מטורף, איזה דברים קשים עבר על ישראל. עכשיו לא צריך להסתכל אחורה כל כך הרבה. תסתכלו רק על השבת האחרונה, מה שהם המחבל המטורף, אז רק צריך להסתכל, תראה כמה תפקד. מטורף, זה מטורף, מה שנעשה בינינו, השם יצילנו, פחד ימין. אז תראו לעצמכם מה היה אז, אז זה היה שחיתות, זה כל ירושלים התמלאה דם, נחלים. אז מה, בן אדם יישב בחיבוק ידיים וכאילו לא מעליין אותו, זה אכזריות. כשאדם בוכה, זה שפועל שם למען הפעולות גדולות ונוראות. זה הקדוש ברוך הוא ממהר לגאולנו. לכן כל אחד צריך לדעת, מה אתה... אין לי כוח, מה אין לי כוח? זה היום הזה, מה יש לעשות? מה אתה צריך לשחק? מה אתה רוצה לעשות? צריך כדורסל? מה אתה עושה? יושב תלמד, יושב תפקד, תשתתף בצער הציבור, צער השכינה. היו גדולי עולם שהיו בוכים תשעה באב מכניסתו ועצתו. בוכים בלי הפסקה. אז אצלנו ברוך השם אצלנו כבר יבש מקור דמעה, מרוב שאנחנו בוכים כבר. אבל לפחות, כל בכי, אתה לא יכול לפקוד ולחסות כל בכי. לפחות תגיד את הקינות, תהיה בעניין. מה זה, מה זה, מה זה לפרוש מן הציבור? דבר נורא והיום, דבר נורא והיום. כן. לא, לא, בתשעה באב אסור ללמוד תורה, כי בתשעה באב זה יום עצב, ואסור לשמוח ביום הזה, ונאמר פקודי אדוני ישרים משמחי לב. לימוד תורה זה משמח, אסור לקרוא תהילים, אסור ללמוד תורה. מה שמותר זה רק דברים שמצערים את האדם, כמו מגילת איכה, כמו ספר ירמיה, כמו דברים הרעים שיש לנו, גמרא מסכת גיטין על כל החורבן, כמו מסכת מועד קטן שמדורש על כל ענייני אבלות. דברים כאלה מותר ללמוד, אבל או ספרי מוסר. ספר מוסר גם מותר ללמוד, כתוב בספרים, בהלכה, גם ספר מוסר זה מייסר את האדם ונותן לו לחזור בתשובה, זה בסדר. אבל סתם ללמוד תורה או גמרא, דברים כאלה, ודאי שאסור בתשעה באב ללמוד. תהילים אסור לקרוא בתשעה באב. כן, גם חוק לישראל אסור לקרוא בתשעה באב. יש כאלה שאסור חוק לישראל מיוחד לתשעה באב עם כל מיני... זה. אבל תכלס, חוק לישראל הרגיל, ודאי שאסור לקרוא בתשעה באב. טוב, מה יש לנו עוד? אז צריך לדעת שבתשעה באב בלילה נכנסים בבית הכנסת ויושבים לארץ גם בלילה, גם בבוקר,
עד שעת המנחה, בתפילת מנחה כבר מחזירים את הספסלים למקומם, מורידים את הפרוכת בליל תשעה באב, מוזיזים אותה עד הסוף או שמורידים אותה, כן, ביצע אמרתו בזע פורפירה, כך נאמר שזה על הפרוכת, מזיזים אותה והארון נשאר גלוי עד שעת המנחה, שאז מחזירים את הספסלים, מחזירים גם את הפרוכת, שאז כתוב שנולד מושיען של ישראל, יען של משיח וכו' וכו'. אז ממילא צריכים לדעת שבבית הכנסת יושבים לארץ, אלא אם כן זה אנשים מבוגרים שלא יכולים לשבת לארץ, אין מצב, אז מותר להם לשבת על כיסאות. אז אם יש כיסאות שהם פחות מגובה של ג' טפחים, אז זה מצוין. כן, בגובה ג' טפחים ככה זה בסדר. לאותם אנשים. אם גם זה קשה, לא יכול לשבת גם על כיסא רגיל, אם אדם מבוגר וכו', שם רגיל, אף אחד לא בא לצייר אותו. זה אדם מבוגר, לא יכול, לא חולה בר מינן, זה בדיוק מותר להם. אבל שאר האנשים לא יפרשו מן הציבור. יש כאלה, עזוב אותי, אין לי כוח לשבת על הרצפה. מה זה אין לי כוח לשבת על הרצפה? תגיד, מה אתה חושב שאתה בחתונה? מה זה אין לי כוח? זה דין, ככה הדין. עכשיו זה מה שצריך לעשות, זה מה שעושים. לא צריך להיות שונה מן הציבור, זה דבר חמור מאוד. אז יופי, אז בעזרת השם יתברך, הכל זה יתהפך לנו לטובה ולברכה. ובבוקר מניחים תפילין או לא מניחים תפילין בתפילה, זה תלוי במנהגים. מנהג ירושלים כן מניחים, מרן שולחן ערוך רביעי שלא מניחים תפילין כמו אבלים, מניחים רק במנחה, להלכה. רוב הספרדים היום נוהגים כמו מנהג ירושלים להניח תפילין גם בשחרית. גם בשחרית, אבל יש בתי כנסת שעדיין נוהגים כמו מנהג מרן שולחן ערוך שיבי שלא מניחים תפילין בשחרית רק במנחה, אבל אסור לפרוש מן הציבור. בית כנסת שכולם מניחים תפילין, באת להתפלל שם אפילו שאתה לא מניח תפילין, אתה צריך להתנהג כמוהם. אם הם מניחים גם אתה תניח. באת לבית כנסת שלא מניחים, אל תהיה גולם במעגל, אתה מניח ולא מניחים, זה אסור לעשות את זה. זה נקרא לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות, זה חמור מאוד. לכן כל אחד ידע. אדוני, אתה רוצה להניח, תלך לבית כנסת שמניחים. אתה רוצה לא להניח, לבית כנסת שלא מניחים. הגעת למקום, תתנהג כמוהם. לא יודע מה אתה עושה. מה הם עושים? כאשר כל אשר עושים שם, הוא היה עושה. תהיה כמו כולם, ואל תהיה שונה מן הציבור. זה דבר שאסור בתכלית האיסור. מה עוד? טוב, יש הרבה הרבה דינים והרבה הלכות, ואין לי כוח להלכות האלה, כי אני רוצה הלכות של יום טוב, נמאס לי. אני רוצה רק שמח. בעזרת השם יתברך, אני מקווה שכל זה יהיה הלכה ולא למעשה. בעזרת השם שבוע הבא אנחנו נעשה חגיגה בבית המקדש. חבר'ה, להביא הרבה קורבנות, יש לכם בשר, כל אחד עיזים, כבשים, אלים, תיאג'ים, יאללה, נעשה מנגל. בעזרת השם יהיה ססון ושמחה, יתהפך לנו הימים האלה לססון ושמחה. ואם חלילה לא בא המשיח, רבותיי, אז בעזרת השם בלינדר בשבוע הבא פה. בלינדר, השנה נתפלל איתכם פה ערבית, שנה שעברה לא היינו פה, שנה בזמן נתפלל פה ערבית, בשעה 8:10 מתחילים. 8:10 לערך ערבית, 8:10 בעזרת השם יתברך, תפילת ערבית פה, בלינדר נתפלל פה עם הציבור, כמו כל שנה, לצערי. צערי כמו כל שנה, שנרחם עלינו. ולאחר מכן, בעזרת השם רבותיי, שיעור יש, שיעור באור יהודה. שיעור בליל תשעה באב, שם בעזרת השם מתחילים ב-10, שיעור בעניינים שבן אדם לחברו, מי שלא היה שם אף פעם, הלוואי שלא יהיה, שיבוא המשיח. אבל אם חלילה לא הגיע רבותיי, זה שיעור בעניינים שבן אדם לחברו, ובן פורת יוסף מגיעים מאות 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 של אנשים, שיעור גדול מאוד. ומה יש לעשות ביום הזה אם לא יתחזק באמת בדברים שיחזירו אותנו הביתה, יחזירו לנו את הבית שלנו, יחזירו את האבא לבית שלו. אוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם, אוי לו לאב שכך רואה את בניו. אז אנחנו צריכים חביבי להתחזק. אז מה, אז אנחנו כולם, אני אמרתי, אם אנשים היו מתאבלים על בית המקדש כמו שהם מתאבלים על הבשר שהם לא אוכלים, היה במשיח מזמן. מתי אוכלים בשר? הוא מתאבל על הבשר, הוא מתאבל. מה אכפת לו בית המקדש עכשיו? חסר לו מקדש? וואי, עד שיגמר, עד שיוכל להתקלח ולהתגלח, סוף סוף, עד שנה הבאה שקט. על מה הוא מתאבל? תעסקת עם העיקר, מטפל, שכחת את העיקר. העיקר זה בית המקדש, העיקר זה תיקון ההבנות שלנו, שבאמת הם שמרחיקים את המשיח. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוכה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. כתובתנו באינטרנט karvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש.
לחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.